התפרצות, גל של התפרצות בבתי אבות. הדר גילת כתבתנו לענייני רווחה עם הפרטים על הגל הזה. שלום הדר. שלום, בוקר טוב. על מה מדובר? מה פתאום עכשיו? אנחנו נמצאים כאן, דבר ראשון, מחוץ לבית אבות דיור מוגן עד 120 שבתל אביב, שבו החלה התפרצות לפני כמספר ימים. אנחנו יודעים על 11 חולים, 7 דיירים ועוד 4 אנשי צוות שחולים כאן במוסד, והם בעצם מצטרפים ללמעלה מ-90 מוסדות גריאטריים שבהם יש התפרצות ברגע זה, ממש מספרים מאוד מאוד משמעותיים שלא ראינו בחודשים האחרונים בארץ. נמצא איתי כאן דוקטור אוריאן יצחק, מייסד עמותת משפחות בתי האבות, שיספר לנו קצת על המצב המטריד ומה אתם שומעים בשטח. אז אוריאן, קודם כל, מה הנתונים? מה אתם רואים? אנחנו קודם כל מקבלים נתונים גם ממתי מגן אבות ואימהות וגם משרד הבריאות, שמאוד מאוד חלקיים, ואנחנו אוספים את רוב הנתונים שלנו מהשטח, כאשר אנחנו יודעים היום על 5,500 חולים בתוך בתי האבות ולמעלה מ-1,000 נפטרים. רק בשלושה הימים האחרונים יש לנו למעלה מ-120 חולים וכבר 4 נפטרים. מצב מאוד חמור, יש לנו 90 מוסדות בחמישה ימים האחרונים שיש בהם התפרצות במקביל. זה מצב שלא ראינו אותו, לא בגל הראשון ולא בגל השני. רמת הצפיפות הזו של התפרצות היא מאוד מדאיגה, היא מאוד מטרידה, ואנחנו דורשים שמשרד הבריאות יתחיל לפעול. הנתונים האלה הגיעו לנו קצת בהפתעה. כלומר, בימים ספורים אנחנו עולים ל-90 מוסדות גריאטריים עם התפרצות. אתם התרעתם לא פעם על זה שזה עלול לקרות ושאנחנו לא ערוכים לגל נוסף של התפרצויות בתי אבות. מאיפה זה הגיע? כן, זה מגיע מהשטח, זה לא מגיע ממשרד הבריאות, זה לא מגיע ממתי מגן אבות ואימהות. הנתונים שמתי מגן אבות ואימהות מדווח הם נתונים מאוד מאוד חלקיים, מאוד מצומצמים. לא ניתן לדעת בוודאות באיזה מוסדות מדובר כאשר יש תחלואה וכאשר יש התפרצות. משפחות פונות אלינו ממש בימים האחרונים, אנחנו קבלים עשרות פניות על כך שהם למעשה מקבלים בהפתעה את הודעת ההתפרצות, אם זה באמצעות כל מיני מידעים שמגיעים בשמועות. חלקם אכן יש מוסדות שמדווחים בצורה מסודרת, אבל זה לא נעשה בצורה שקופה, וצריך לתקן את העניין הזה. אוריאן, למה בתי אבות? אנחנו לא רואים כמות כזאת של התפרצויות לצורך העניין בבתי החולים, שגם בהם יש מאושפזים שמאושפזים זמן רב, וגם הם נמצאים בקבוצת סיכון. למה בתי אבות? אנחנו כבר מתריעים למעלה מ-6 חודשים שיש להשוות את אופן הטיפול ואופן הביקורים וההתמגנות שקיימת בבתי החולים לבתי האבות. בבתי החולים יש גם מאבטחים ויש מפקחים שנכנסים ומגיעים לחדרי המאושפזים ומאירים גם למטפלים וגם לצוות הרפואי. כאשר יש חוסר שמירה או אכיפה על כללי ההתמגנות. בבתי האבות זה לא קיים, יש אחות זיהומית אחת שמדריכה את הצוותים, אבל הם נמצאים שם 24/7. יש שחיקה עצומה אצל הצוותים כבר לאורך 8-9 חודשים. לעטות מסכה במשך 12 שעות זה דבר לא פשוט, יום-יום זה קשה, במיוחד כשהם עושים עבודה מאוד קשה, וצריך להכניס מיידית מאבטחים ומפקחים לתוך בתי האבות כדי לצמצם את התחלואה. אוקיי, אוריאן, המון המון תודה. זה מה שאנחנו שומעים כרגע במקביל. מה עם הפרויקט הדר? הפרויקט של מגן אבות ואימהות. אני יכולה להגיד שיש המון חוסר בהירות מה קורה כרגע בתחום הזה של התחלואה בבתי אבות. אנחנו הגשנו בקשה לפני מספר ימים לקבל מספרים מדויקים על כמות התחלואה. לקח למעלה מיממה עד שקיבלנו אותם. זה אומר שהם לא נמצאים באמת עם יד על הדופק. אנחנו מקווים שהמספרים האלה יעצרו, אבל אנחנו גם יודעים ולמודי ניסיון מהגל הקודם, שברגע שהם מגיעים למספרים כאלה מאוד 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 קשה לעצור אותם, וצריך לראות איך עושים את זה כרגע. אני שואל שוב, הדר, כי אנחנו לא מבינים, לאן נעלם הפרויקטור של מגן אבות ואימהות? היה את פרופסור גמזו, ואז הוא עזב, ומאז לא שמענו על קיומו. פעם הפרויקט הזה עבד היטב, הקשישים היו מוגנים פחות או יותר. זה מה שסיפרו לנו.
הפרויקטור של מגן אבות ואימהות, פרופסור נמרוד מימון, לפי מה שידוע לנו, ממשיך לעבוד בשטח. במקביל, אנחנו שומעים שגורמי מקצוע מתריעים כל הזמן את מגן אבות ואימהות ואת פרופסור מימון, שלא נעשות מספיק בדיקות, שהצוותים שחוקים, שבעצם מתריעים שהתחלואה תעלה ותמשיך לעלות אם לא תעשה איזושהי הערכת מצב. אוקיי, הדר גילה, תודה רבה לך על הדיווח הזה. כמובן, נמשיך לעקוב אחרי ההתפרצות הזו, 50 בתי אבות.